זה חבר, הוא כלב לברדור מעורב, בן 6 שנים, הוא כלב מקסים, הוא חברותי, הוא כלב שהיה בבית, הוא רגיל לאנשים, הוא מאוד מאוד אוהב ילדים, הוא רק מחפש שיתנו לו חום ואהבה, הוא מחונך לצרכים, והוא באמת מגיע לו בית חדש, אז תבואו לאמץ אותו, הוא נמצא כאן ומחכה לבית.